אז בעזרת השם ציבור קדוש, אנחנו נדבר היום מדין מאוד מעניין שרלוונטי ונוגע לא פעם כשבן אדם מאחר להגיע לתפילה לבית הכנסת. אז השולחן ערוך בסימן ק"ט מדבר אודות היחיד שהגיע מאוחר לבית הכנסת והוא מוצא שציבור מתפללים, איך הוא מתחבר, מה הוא עושה, איך הוא נוהג. אז אומר השולחן ערוך, נקרא את לשונו, נתחיל מזה. הנכנס לבית הכנסת ומצא ציבור מתפללים, אם יכול להתחיל ולגמור קודם שיגיע שליח ציבור לקדושה או לקדיש, יתפלל. אומר ההגה, הרמה, והוא הדין אמן דאל הקדוש ושומע תפילה, דינן כקדיש וקדושה. ממשיך עכשיו לשון השולחן ערוך, ואם לאו אל יתפלל אם אין השעה עוברת, ואם נכנס אחר קדושה, אם יכול להתחיל ולגמור קודם שיגיע שליח ציבור למודים יתפלל, ואם לאו אל יתפלל. והוא הדין אם יכול להגיע למודים או לאחת מהברכות ששוכחים בהם כשיגיע שליח ציבור למודים יתפלל, ואם צריך להתחיל כדי לסמוך גאולה לתפילה ונזדמן לו שמגיע שליח ציבור למודים כשהוא באחד מהברכות באמצעה ישחה עמו, אבל אם הוא בתחילתה או בסופה לא ישחה, שאין שוכין בתחילת ברכה ובסופה אלא באבות ובהודעה. בעזרת השם נראה את ההלכה הזאת דבר דבור על אופניו. יכול לשאול לו אם יש לך. אז השולחן ערוך אומר, אדם שנכנס לבית הכנסת לכאורה מאוחר ומצא ציבור שכבר מתפללים, אם יכול להתחיל את תפילתו ולסיים אותה קודם שיגיע שליח ציבור לחזרת השליח ציבור ולקדושה או לקדיש למשל אם אנחנו בתפילת ערבית, עכשיו אין חזרת שליח ציבור והאדם מגיע באיחור, אם הוא יודע שעכשיו הוא יתפלל ויספיק לענות על הקדיש שלאחר התפילה, קדיש תתקבל, יתפלל אומר השולחן ערוך. ואם לאו אל יתפלל אם אין השעה עוברת. במקרה שהשעה עוברת, זמן תפילה עובר, אנחנו לא מקפידים שהוא יגיע ויענה את חזרת השליח ציבור או יענה את הקדושה. כלומר הוא לא עומד האם אני הולך להספיק או לא להספיק. באמצע השליח ציבור, באמצע החזרה, לא יתפלל. נראה, אבל במקרה הזה הוא מגיע והציבור מתפללים, לכאורה הוא מגיע בשעה שהציבור מתפללים עמידה, הוא צריך לאמוד. האם אני אספיק להתפלל לפני ששליח ציבור בחזרה שלו יגיע לקדושה או לקדיש? תשאל קדיש, אם אני מספיק כבר להתפלל עד ששליח ציבור מגיע לקדושה, בהכרח שאני מגיע לקדיש. אז מה הקדיש האמור כאן? כמו בערבית שאין חזרת שליח ציבור. אז כדי להתחיל להתפלל אני צריך לאמוד האם אני הולך להספיק את העניית קדיש. ואם כן, אני מתפלל. ואם לאו אל יתפלל. באיזה אופן הוא כן מתפלל? אם אין השעה עוברת, אם השעה עוברת, אם אין השעה עוברת הוא לא יתפלל. אם השעה עוברת, זמן תפילה עובר, אנחנו לא מקפידים שיהיו לו את העניות הללו. העניות הללו אפילו על חשבון עכשיו להתפלל עם הציבור. למה? כי שעת התפילה עוברת. ממשיך השולחן ערוך. לפני כן ראינו את הרמה. הרמה אומר, והוא הדין אמן דאל הקדוש ושומע תפילה. זה גם איזה שהם תחנות בתפילה שאדם צריך לאמוד. אם אני עכשיו מתחיל להתפלל תפילה, האם אני מספיק לענות אמן דאל הקדוש ואמן דשומע תפילה? למה? הרמה פסק את הירושלמי. בית יוסף אומר שזה לא נזכר בגמרא שלנו, שתכף נראה, בגמרא הבבלית. כלומר, זה לא תחנות שחייב האדם לענות ולהיות עכשיו מחובר לשליח ציבור בהם, אלא זה דין מהגמרא הירושלמית. בגמרא הבבלית זה לא נזכר, ולכן אנחנו פוסקים עיקר, כפי שהרמב"ם מביא, את האל הקדוש, את מודים כפי שראינו, ואת הקדיש שעוד נדבר עליו. אבל הרמה שאחינו האשכנזים הולכים על פי פסיקותיו, הוא בא ואומר, והוא הדין אמן דאל הקדוש ושומע תפילה. כלומר, אדם צריך לעשות אומדן מסוים, אם במקרה שהוא נכנס עכשיו באמצע קדושה, הוא הספיק לענות קדושה, עכשיו הוא רוצה להתחיל להתפלל, אומר לך הרמה, מלבד תחנת מודים שאתה צריך להיות, זה דין מסוים שאתה צריך להיות מסונכרן איתם, אתה צריך גם להיות בשומע תפילה לענות אמן. האמן הזה הוא מעבר לשאר האמנים. מה המקור? גמרא בירושלמי. אני פוסק אותה להלכה. שולחן ערוך אומר לו, לא מובאת להלכה. ולכן השולחן ערוך ממשיך עם דין מודים. עם דין מודים, אומר השולחן ערוך, אם יכול להתחיל ולגמור קודם שיגיע שליח ציבור למודים, באיזה מקרה מדובר? אם כבר אמרנו לו אל תתחיל להתפלל אם אתה לא מספיק להגיע ולענות קדושה, בוודאי שהוא יספיק מודים. אם כן, מביאים כל האחרונים באיזה מקרה מדובר כאן. במקרה, כמו שאמרנו, שהוא ענה כבר קדושה, הוא רוצה עכשיו להתחיל להתפלל. רגע, אבל יש עוד דין, שאתה צריך להיות איתם במודים. למה? אומר קודם כל השולחן ערוך, אם לאו, אם הוא לא מספיק איתם מודים, אל יתפלל.
והוא הדין אם יכול להגיע למודים או לאחת מהברכות ששוחים בהם. כשמגיע שליח ציבור למודים, יתפלל. אומר קודם כל השולחן ערוך, אם אתה לא מספיק להגיע איתו למודים, אל יתפלל. ההתאמה היא, אנחנו נראה את זה, ההתאמה מכיוון, נראה את דברי הגמרא, שהוא צריך לשחוט איתם במודים, כדי לא להיראות ככופר. גם בחזרת שליח ציבור במודים דרבנן, אנחנו צריכים לשחוט במשהו, לא שחייה כמו התפילה של הלחש, אבל שחייה במשהו, וכדי לא להיראות, להפריד את עצמנו מן הציבור. עובד תפוח ואפקה, ותוקמה וקריית ארבע, חברון ותמירי, וציעה, אור, ערים 9 ונחם, שרון, כרמל אז כדי לא להפריד את עצמנו מן הציבור, וכדי לא להיראות ככופרים, כמו שרש"י מביא בגמרא, אז אנחנו צריכים גם כן לשחוט במודים עם הציבור, בחזרת השליח ציבור. עכשיו אומר השולחן ערוך, והוא הדין, ואומרים לנו רבותינו שזה לא לכתחילה, אלא באופן, מה אומר נקדים קודם כל לדברי השולחן ערוך, אם יכול להגיע למודים, או לאחת מהברכות ששוחים בהם, כשהגיע שליח ציבור למודים, מתפלל. אם אתה עכשיו באת אחרי קדושה, ענית, עכשיו אתה צריך להגיע איתם לתחנת מודים. למה? כדי לשחוט בשעה שהם שוחים, כדי לא להבדיל את עצמך מהציבור, שלא יחשש שאתה כופר. כולם אומרים מודים, אנחנו מתוודים, אנחנו שאתה הוא השם עם שחייה מסוימת, ואתה לא לוקח בזה חלק, יש פה חשש שהוא נראה ככופר. אבל אומר השולחן ערוך, יש לך עצה. אם בלחש שלך תגיע למודים בשעה שהם במודים, אז אתה שוחה, אתה לא נראה ככופר. או לאחת מהברכות ששוחים בהם, כמו מגן אברהם. הוא, השליח ציבור, הגיע למודים, אתה תגיע למגן אברהם תחילה או סוף, או להטוב שמך ולחן האל להודות, אתה גם שוחה, אתה לא נראה ככופר, אתה שוחה בשעה ששאר הציבור שוחה. אומר השולחן ערוך, ואם צריך להתחיל כדי לסמוך גאולה לתפילה, במקרה, מסבירים פה רבותינו האחרונים והמשנה ברורה, במקרה שהוא כבר בא, ואמרתי, שמע, אני לא חישבתי נכון. אני באמת, עכשיו אם אני מתחיל את התפילה, אני לא יכול להספיק איתו את עניית מודים. אבל חתמתי, ברוך אתה השם גאל ישראל, אני צריך לפתוח את תפילת העמידה, כי אני רוצה לסמוך גאולה לתפילה. במקרה הזה מה אני עושה? ולכאורה עכשיו שהוא יתפלל בלחש, החזרה היא כבר באמצע חזרת שליח ציבור, הוא לא אמור להספיק לשחוט איתם במודים, וכנראה שהוא לא יצליח לסנכרן איתם כשהוא יהיה במגן אברהם, הם יהיו לפני מודים, כשהוא יהיה בהטוב שמך ובמודים הם כבר יסיימו. מה הוא עושה באופן הזה? אם הוא כבר נצרך, ממש הוא חייב להתחיל את התפילה, כי הדין כמו שאמרנו הוא רוצר לכתחילה ועומד האם אני יכול להתחיל להתפלל או לא, ואם לא, אז הוא לא מתחיל להתפלל, הוא צריך להיות בתחנות האלה עם הציבור. תכף נדבר, אפילו על חשבון לא להתפלל בציבור, זה נתון במחלוקת. אבל בסתמה, הוא צריך לא להתחיל להתפלל אם הוא לא יכול להגיע לתחנות האלה איתם. אומר השולחן ערוך, מה קורה במקרה שהוא צריך לסמוך גאולה לתפילה? הוא לא השהה את עצמו בשירה חדשה. הוא לא שהה ככה בתוך גאל ישראל, שהה בשתיקה. ונגיד שבמקרה הזה זה לא מהווה הפסק, ואז אני ממתין ואז פותח את תפילת העמידה, בינתיים אני עונה את כל העניות שאני צריך, אלא הוא חתם גאל ישראל. במקרה הזה הוא רוצה מאוד לסמוך ותצריך לסמוך גאולה לתפילה, מה הוא יעשה? וכבר שליח ציבור מגיע למודים, אומר השולחן ערוך, כשהוא באחת מהברכות, באמצעה, ישחה עמו. הוא ישחה, יעשה איזושהי שחייה. למה? כדי לא להיראות כופר בקדוש ברוך הוא, בשעה שהציבור שוחה לכבוד השם, במודים דרבנן, בחזרת השליח ציבור. אז הוא בברכה מסוימת, באמצעיתה של הברכה, נראה שלא בהתחלה ולא בסוף, כי זה לא ניתן לשחוט בתחילה או בסוף, אלא באמצע ברכה, הוא באמצע ברכת גואל ישראל, איפשהו באמצע, הוא ישחה במידת מה, כפי הציבור, כדי שלא להיראות כופר. אבל לא בתחילה ולא בסוף, כפי שאומר כאן השולחן ערוך באמצעה, אנחנו נראה בעזרת השם היום את כל מקורות הדינים הללו. ממשיך השולחן ערוך, כפי שאמרנו, אבל אם הוא בתחילתה או בסופה לא ישחה, שאין שוחין בתחילת ברכה או בסופה, אלא באבות ובהודעה. על אף הצורך הגדול להיות מסונכרן עם הציבור, ולא עשיתי נכון, התחלתי כשאני יודע שייתכן שאני לא אהיה איתם מסונכרן. אומר לך השולחן ערוך, תפגוש אותם במודים כשאתה באיזושהי ברכה, תשחה באמצע ברכה שתהיה בה, אבל לא בהתחלה ובסוף. אם אתה באמצע, אתה מתחיל לברך, רפאנו השם ונרפא, אתה במילים ראשונות של הברכה, והם שוחים במודים, אסור לך, אומר השולחן ערוך. למה? כי זה דין מסוים ששחייה היא בפתיחת ברכה ובסופה, בשתי ברכות בתפילה. ברכה ראשונה של ברכת אבות, ברכת הודאה, מודים תחילה וסוף. בברכות אחרות לא ניתן לשחוט בתחילתן ובסופן, כי זה מראה כמוסיף על תקנת
חכמים. אז אם אני בתחילת רפאנו, ועכשיו הציבור אומרים מודים, אני לא יכול. למה? כי אני אהיה כמוסיף על תקנת חכמים. אם אני אשחה באמצע, זה אולי מרגיש במשהו תוספת, אבל יש לי צורך לעשות את זה, זה לא באמת תוספת, אני עושה את זה כדי להיות עם הציבור במודים. וזה ניתן לי לעשות את זה רק כאשר זה ברכה שאני באמצעיתה, ולא בתחילתה ובסופה. כי אז אם אני שוחה, אם אני משתחווה באמצע ברכה, זה לא נראה שאני ממש מוסיף על מה שתקנו חכמים. כי חכמים תקנו להשתחוות תחילה וסוף בשתי ברכות. אבל אם אני שוחה עכשיו בתחילת ברכה אחרת, אני מוסיף על מה שעשו חכמים, ואפילו אם זה לצורך לפי השולחן ערוך. אבל אם אני שוחה באמצע ברכה אחרת, אני שוחה במשהו, זה נראה במשהו כתוספת, אבל יש לי צורך של מודים. פה זה לא נראה עד כדי כך כמשנע מתקנת חכמים, כי זה לא בתחילה ובסוף ברכה, באופן הזה ניתן לי לנהוג ולעשות את זה. אז ראיתי שיש מי שמביא שתחילת ברכה בסופה היא השלוש מילים. רפאנו השם ונרפא, זה יהיה תחילת ברכה, סוף ברכה יהיה החתימה חולה עמו ישראל, שלוש ברכות זה תחילתה וזה סופה. ראיתי את זה אמנם באחד האחרונים, לא ראיתי מישהו שממש הגדיר מה זה תחילה וסוף, אבל זה מאוד הגיוני מה שהוא אומר. כי אנחנו יודעים ששיעור מסוים של שהייה, כמו אחרי ברכה, לתקן ברכה, זה של שלוש מילים. שלום עליך רבי. זה נקרא עוד שיעור זמן מסוים שאני כאילו אני עוסק, אני עוד בדבר. אז שלוש מילים ראשונות ושלוש מילים אחרונות זה עוד תחילת וסוף ברכה. אחרי שלוש אני כבר עברתי דבר מסוים. כמו השהייה, אדם בירך לו כהוגן, כשיעור של שלוש מילים שלום עליך רבי, כפי שמביאים הפוסקים, הוא יכול לשנות וזה לא נקרא שהוא בירך לו טוב. זה שינוי מסוים שהוא שינוי מאוד צמוד לסיום הברכה שלו. אז בואו נראה בעזרת השם את הרקע של הפסק הזה. זה גמרא במסכת ברכות דף כ"א עמוד ב'. אומרת הגמרא, רב הונא מביא את הדין הזה. אמר רב הונא, הנכנס לבית הכנסת ומצא ציבור שמתפללים, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור למודים, יתפלל. ואם לאו, אל יתפלל. אומר רב הונא דין מפורש. אתה נכנס להתפלל, הגעת כשכבר יש ציבור שמתפלל, אם אתה יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור למודים, יתפלל. ואם לאו, אל יתפלל. ופה רואים מרש"י שיש חולקים עליו, אבל הרבה, וככה רואים מהשולחן ערוך שזה אנחנו הולכים עם רש"י, שההקפדה להיות עם השליח ציבור במודים, זה הקפדה היא שבלאו דווקא שאני אהיה חייב להגיד איתו. כי הנה בדיעבד יש לי את הפתרון לשחוט איתו, אפילו כשאין לי אפשרות להגיד. אומר רש"י, שמה הרעיון של רב הונא שאני חייב להיות איתו במודים? להוציא את עצמי מכלל כופר במי שהציבור משתחווים לו. משמע שבזה שאני לא אומר את המילים מודים אנחנו לך, אין בזה בעיה של כפירה. למה? כי זה נתון ללב. זה לא נראה, זה לא ניכר, זה לא מתבלט, אבל בזה שאני לא אשחה, זו הקפדה. אז הקפדה של רב הונא שיהיה לי אפשרות למעשה, לשחוט, זה העיקר, עיקר הדין. ברור שגם להגיד לכתחילה, ברור. אבל הדבר המעכב ביותר, הבעייתי ביותר בדין הזה, שאני לא אהיה בשעה שהשליח ציבור מגיע למודים באפשרות של קריאה והשתחוויה. שוב, ברור שלכתחילה, הדין הפשוט של רב הונא זה שאני לא מתחיל להתפלל. אני לא מתחיל להתפלל אם אני לא יכול להגיע איתם למודים. רק במקרה, כפי שאמר לנו השולחן ערוך, ואנחנו נראה את מקורו, שכבר חתמתי ברוך אתה השם גאל ישראל, אני בעיצומה של תפילה, או שהשעה עוברת, אין לי אפשרות עכשיו להשתהות, אין לי אפשרות להשתהות. או לפי חלק מהפוסקים, לפי המגן אברהם, ולפי כף החיים, לפי מסקנת דבריו, או במקרה שאני אפסיד תפילה בציבור. כלומר, לא תהיה לי תפילה בציבור מאוחר יותר. אנחנו לפי מה הולכים? אז כף החיים, ועל פי המגן אברהם אומר, שכל הדין הזה, כל הדין האמור, כל ההלכה הזאת, זה במקרה שאני לא מפספס תפילה בציבור. כלומר, בשעה שאפילו אני מתפלל איתם בחזרה, זה נחשב לי תפילה בציבור. לפי רוב הפוסקים, יש כאלה שאומרים שזה קצת ממעט באיכות התפילה. למה? הביאור הלכה, הוא לא מכריע בזה, אבל יש לו נטייה שאם אני לא מתחיל להתפלל בשעה של הציבור, זה תפילה ציבור לא שלמה. אבל זה הרבה פוסקים לא אמרו ככה. כל עוד הציבור מתפלל, ואפילו בחזרה, שזה לא כל הציבור, אבל שליח ציבור, זה גם נקרא ציבור, יש פה תפילת ציבור. אז עכשיו, מה קורה אם אני אעמוד וחכה לתחנות הללו? אני לא אצליח להתפלל בשעה שהציבור מתפלל. אם יש לי אפשרות להתפלל אחרי זה בציבור, מצוין, יש דין בגמרא, שאתה חייב לענות בתחנות הללו. אבל אומר המגן אברהם, וככה מביא כף החיים מההלכה, שכל התחנות הללו, כל מה שאני צריך לעשות ולהשתדל כדי להיות איתם במקומות הללו, זה באופן שאני לא מפספס תפילה בציבור. אבל מביא האליה רבה
וככה רבותיי, הפוסק החשוב, רבנו המשנה ברורה אומר, תשמע, הדינים הללו זה אפילו כמעכב לתפילה בציבור. זה גמרא שנאמרה בצורה יבשה, בצורה סתמית. תפילה בציבור, תפילה בציבור. אבל ככה אנחנו באנו והדגשנו חז"ל שיש צורך לענות, תכף נראה את המקור של קדושה. יש צורך לענות מודים. ואם לא לענות, אם כבר נקלעתי שהתחלתי תפילה לפחות לכרוע במודים. בא הרמה ואומר, תשמע, יש ירושלמי. השולחן ערוך לא פוסק אותו, אבל בא ירושלמי ואומר גם אמן האל הקדוש, ויש אומרים שגם הבבלי מסכים עם האמן האל של האל הקדוש, כי הוא חלק מקדושה, אבל מוסיף לנו ירושלמי גם אמן דשומע תפילה. בא הרמה ופוסק, וככה אחינו האשכנזים מקפידים גם על אמן של שומע תפילה, כי הוא אמן מיוחד. מה קורה אם עכשיו אני אתחיל להתפלל רבותיי, ואני לא מספיק את התחנות הללו? אני צריך לחכות ולהמתין לתחנות הללו ולענות אותם. אני לא אתפלל תפילה בציבור? לא. אין מה לעשות, חז"ל פה נתנו העדפה, נתנו דירוג. העניות הללו, זה צר לנו שלא זכית להתפלל בציבור, אבל הן יותר חשובות מאשר תפילה בציבור. רבותיי, ככה מבין האליה רבה וככה פוסק המשנה ברורה. כפי שאמרנו, אנחנו עדות המזרח, עדת תימן, לא ראיתי עוד פוסקי תימן שנגעו בזה, אבל נראה שהרבה, אני חושב שהרב עובדיה גם כן צידד בכף החיים ובמעגל אברהם, שכל התחנות הללו זה לא החשבון לפספס תפילה בציבור. שוב, אם יודע אדם שיש לו מניין סמוך שאחרי זה יוכל להתפלל בשעה שהציבור, אז הוא צריך לענות, הוא כבר נוכח באותו מקום, הוא צריך לעשות כל השתדלות כדי לענות את העניות הללו. אז שוב, בואו נראה את המקורות של העניות הללו. אומר רב הונא, הנכנס נחזור לבית הכנסת ומצא ציבור שמתפללים, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור לימודים מתפלל, ואם לאו אל יתפלל. רבי יהושע בן לוי אמר, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור לקדושה, יתפלל, ואם לאו אל יתפלל. אומר רבי יהושע בן לוי, תשמע, מתי אתה עוצר את עצמך מלהתפלל? אם אתה לא מגיע עם שליח ציבור לקדושה. ככה אומר רבי יהושע בן לוי. שואלת הגמרא, במאי כמפלגה, במה הם חולקים? בא רב הונא ואמר, מצאת ציבור שמתפללים. תעמוד, אם אתה לא יכול להספיק להתפלל לפני שאתה משלים תפילתך וזוכה איתם למודים, אל תעמוד להתפלל. תמתין. אמרנו מחלוקת מה קורה אם לא תהיה לו תפילה בציבור, מחלוקת אחרונים. יש כאלה שאמרו, הגמרא מדברת בצורה יבשה, העניות הללו על פני כל דבר אחר. צריך להבין את זה, אבל יש שיטה כזאת כפי שאמרנו, אליה רבה ממשנה ברורה. זה אומר רב הונא רבותיי, מודים, החשיבות של מודים. בא רבי יהושע בן לוי ואומר, אתה לא מתחיל להתפלל באיזה אופן, אם אתה לא מסיים, גומר את תפילתך עד שיגיע שליח ציבור לקדושה. כלומר, אם אתה יכול להספיק להתפלל עד שמגיע שליח ציבור לקדושה, לך על זה, העיקר היא הקדושה. במה הם חולקים שואלת הגמרא? מור סבר יחיד אומר קדושה, ומור סבר אין יחיד אומר קדושה. וכן אמר עבד בר אהבה, מניין שאין היחיד אומר קדושה, שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. במה הם חולקים רבותיי? אומרת הגמרא, מור חכם אחד סבר שיחיד אומר קדושה, חכם אחר סבר שאין היחיד אומר קדושה. מי זה החכם שסבר שאין יחיד אומר קדושה? רבי יהושע בן לוי שאמר לך, אל תתחיל להתפלל אם אתה לא מגיע איתם לקדושה. למה? כי יחיד אז לא אומר קדושה, ואתה חייב, זה דין של קדושה. אומרים, בטח אתה שתהיה בריא, בקי, צדיק, נכון? ראשי תיבות, צדיק אמנים, נכון? ד' קדושות, נכון? ככה אומרים, צדיק אדם צריך להיות צדיק ביום, נכון? תקן אותי אם אני לא, קוף זה אמנים, קוף זה אמנים. הצדיק, ככה מביא אהבת חיים ועוד. צדיק, יש ביניהם הד' צריך אדם לענות ביום 4 קדושות. קדושת יוצר, קדושת ובא לציון, ויש חזרה של שחרית, חזרה של מוסף. צריך להיות ד', צריך להיות צדיק, ד' מהצדיק, 4 קדושות ביום. אומר רבי יהושע בן לוי, תשמע, קדושה זה של ציבור. אתה לא יכול להתחיל להתפלל אם לא תענה קדושה. ומור סבר יחיד אומר קדושה. רב הונא אמר, תשמע, מה הבעיה? אני אומר לך, התחנה היחידה שאתה חייב להיות איתם זה מודים. קדושה, יחיד אומר קדושה. אומר רש"י, תשמע, אל תיבהל. רב הונא לא חולק על הדין שכתוב בהמשך, עבד בר אהבה ונקדשתי בתוך בני ישראל. בתוך, ראינו, עברנו לא מזמן פרשת המרגלים, נכון? יבדלו מתוך העדה הרעה הזאת, תוך 10 מרגלים, לומדים שדברים שבקדושה בתוך 10, בתוך מניין, תוך ונקדשתי בתוך בני ישראל. אומר רש"י, רב הונא מודה שקדושה חייבת 10, אבל לא 10 ביחד. אני עכשיו נוכח עם 10 מהציבור, אני יכול עכשיו לומר בשקט בלחץ שלי, נקדישך, נקדש,
כל העדה לפי הנוסחה שלה, ולהגיד קדוש, קדוש, קדוש. תשאל, החבר'ה שלנו שם, אולי להגיד להם, הם סיימו? השיעור שם נמשך. אולי יוסי וזה, להגיד לו, ראה שאנחנו פה. מחילה, שאני... הרב, תגיד, גם בדורנו זה תקף שאם נכנסתי מאוחר ואני לא משתחווה במודים, כאילו אז יחשבו שאני כופר? כי היום בדורנו הם כופרים, מי שהולך לבית לא כופר. אתה אומר משהו... עדיין חוששים לזה? אתה אומר משהו שאני היום עלה בדעתי, זכיתי לכוון למה שאתה מרגיש בו. אמרתי, מה בכלל ההקפדה כאן? הוא מגיע להתפלל. אז יכול להיות שבזמנם באמת היו רואים שהיה... אז בזמנם היו כופרים... התפלגות בדיוק של תופעות כאלה של כפירה אפילו בתוך המחנה. כלומר כל מיני דעתנות חדשה או כפירה בדיני חז"ל. אז חז"ל תקנו פה לכרוע, אני לא קורע. אני בא להתפלל, אני מאמין שאני מתפלל, אני מאמין בשם, אבל דין חז"ל אני לא מקבל. אני יודע שאת תקנה של החכמים, אז תחשבו עליי. בדיוק. זה בזמנם, ככה אני אמרתי לעצמי. בזמנם, גם מי שבא, אני אומר שיש חשש כפירה כי הוא לא קורע במקום שאמורים לכרוע בו. אבל בזמננו כנראה זה לא פלוג מה שאתה אמרת, לא חילקו חכמים מדברים. הדין הזה כבר, שמי שעכשיו נמצא נוכח בשעה שהציבור קוראים במודים, בפרט בזמננו... חבל שנתעכב, מי שהציבור שלנו יכול לשבת פה, נכון? נראה לי להישאר פה, כן. אז אתה מעיר הערה נפלאה, ונראה לי לומר שכבר משהדין הזה נקבע בגלל זמן חז"ל, שייתכן שיש בחינת כפירה אפילו במי שמגיע לבית הכנסת, רק שהוא לא מקבל על עצמו תקנת חכמים ולא קורא במודים, ככה נגיד גם בזמננו, על אף שאני מסכים איתך, בזמננו קשה להגיד את זה, וגם ממקום של אין את הדעתנות הזאת של הכפירה של פעם, וגם אם יש, אז היא לא בתוך המחנה שלנו כל כך. מי שלא, אז הוא במחנה האחר, הוא ברוך השם, כולנו עם ישראל, כולנו אחים, אבל הוא לא מתוך, לא היה כמו פעם, כשראינו, עברנו ברמב"ם, בהלכות תפילה, את ענייני המינים, שיצאו ממש מבפנים, מבפנוכו. יישר כוח על ההערה ועל המחשבה הנכונה, וכך נראה להסביר את הדבר. אז בא רש"י, כמו שאמרנו, ואומר, תשמע, רב הונא מודה שקדושה חייבת ציבור. מה זה יחיד אומר קדושה לרב הונא? הוא אומר קדושה, הכוונה, הוא אומר כשהוא נוכח עם הציבור בתפילת הלכה שלו. בא רבי יהודה החסיד ואומר, תשמע, מה רב עדה בר אהבה אומר לך אחרי זה? במה הם חולקים? האם יחיד אומר קדושה או לא? בא רב עדה בר אהבה ואומר, קדושה חייבת ציבור, שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה מבין רבי יהודה החסיד בדברי התוספות שלו? בתוספות רבי יהודה החסיד, שרב הונא אוחז שקדושה היא לא דבר שטעון ציבור. כלומר, יחיד יכול להגיד בבית, לא יחיד כראשי, יחיד שנוכח עם 10, יחיד בבית, אומר, מתפלל ואומר, קדוש, קדוש, ברוך כבוד השם ממקומו, ימלוך, אפילו בבית. כמו שיש לנו מחלוקת ראשונים, שמביא אותה השולחן ערוך בסימן נ"ט, לגבי קדושת די סדרה, קדושת די יוצר. אדם עכשיו מתפלל בבית, קדושת די יוצר, האם הוא אומר קדוש קדוש? מחלוקת ראשונים. אומר השולחן ערוך ביש אומרים שני, שהוא עיקר, שיש לחשוש לדעות שאומרים שזה טעון ציבור, כמו קדושה של חזרת שליח ציבור, לכן תאמר בטעמים, שאתה תהיה אומר כפסוק. איך אתה מראה ניכרות שאני אומר את זה כפסוק? שאני אומר את זה בהתאמה. כפי ההתאמה כמעין קורא בתורה. לכן אני אגיד את זה בניגון ההתאמה, ואז באופן הזה אני יוצא ידי חובת כולם. יש כאלה שסוברים שיחיד יכול לומר אותה, אבל יש סוברים שיחיד לא יכול לומר אותה. אבל כשאני אומר את זה, זה פסוקים מהכתובים, זה פסוקים מהתנ"ך. ודאי שאם אני מטרים את זה, אני מראה ניכרות שאני אומר את זה כפסוקים ומותר לי. אז מה יהיה ייתכן שרבי יהודה החסיד אומר שרב הונא אוחז פה כמו הקדושה די סדרה, כמו הקדושה די יוצר, קדושה של החזרת שליח ציבור, היא כמו הקדושה של יוצר לפי הדעות בראשונים, לפי תשובות הרמב"ם, והרמב"ם בהלכות שלו אומר שקדושה די סדרה היא קדושה של רבים. בא רבי אברהם בנו ואומר, הרמב"ם חזר בו, והרמב"ם אוחז שהקדושה הזאת היא קדושה שיכול לומר אותה יחיד. אומר רבנו, בעלי התוספות, רבי יהודה החסיד אומר שהקדושה הזאת לפי רב הונא היא קדושה שיחיד יכול לומר אותה אפילו בבית. בתכלל רשום שאם אתה לא ב10, אז אתה אומר קדושת השם צבאות. נכון, וזה שינוי שגם פה מוציא אותנו מן הבעיה. נכון, מביא את זה מעריץ, והשינוי הזה גם כן מצד אחד אני לא אומר את מילות הקדושה, ככה שאם זה טעון ציבור אז לא עברתי על הדין, כי אמרתי את זה במילים אחרות.
ואם זה לא טעון, אז אם זה לא טעון ציבור, ואני יכול לומר את זה ביחיד, עדיין אני משנה מהיותו, בגלל שזה נתון במחלוקת. אז נחלקו רבותינו, האם רבי יהושע בן לוי, ראינו אותו בגמרא, האם רבי יהושע בן לוי הוא גם כן חושש למה שרב הונא חושש. מה ראינו? רב הונא אמר אל תתחיל להתפלל אם אתה לא מגיע למודים ביחד איתם. בא רבי יהושע בן לוי אומר אל תתחיל להתפלל אם אתה לא מגיע לקדושה. האם רבי יהושע בן לוי חושש לדברי רב הונא? ונראה, אפשר לומר בפשיטות, שרב הונא, ודאי רב הונא שאומר אתה עכשיו תתפלל ותעמוד האם אתה מגיע למודים, בוודאי שהוא לא חושש לרבי יהושע בן לוי, כי מודים הוא אחרי קדושה. אם הוא אומר לך תתפלל, אלא אם כן אתה לא מגיע למודים, בוודאי שהוא לא חושש לקדושה. השאלה אם רבי יהושע בן לוי, שאומר תשמע אל תתחיל להתפלל אם אתה לא מגיע איתם לקדושה, אם אין לך את האפשרות הטכנית שתהיה, אם לא תסוגל לך האפשרות הזאת לענות קדושה, אתה לא פותח בתפילה, האם הוא חושש למודים? זו למעשה מחלוקת. השולחן ערוך כפי שראינו חושש למודים הזה, והוא מביא בספרו בית יוסף שככה פסקו התוספות והראש, ונראה כמה שנספיק, נגיד מה המקור שלומדים את זה מדברי התוספות, וככה פוסק השולחן ערוך, שרבי יהושע בן לוי דיבר על קדושה. אם אני מרוויח קדושה, בהכרח שיש לי גם מודים. אם בהכרח יש לי מודים, רבי יהושע בן לוי חושש גם לדברי רב הונא, חושש למודים. הוא לא פירש את זה בדבריו, למה? כי זה בא אחרי זה, אם הרווחתי קדושה, בהכרח שהרווחתי מודים. אבל בדעת הרמב"ם נחלקו רבותינו. בא בית יוסף ואומר תשמע, הרמב"ם לא הביא את המודים. הרמב"ם אמר אם אתה יכול להספיק להתפלל ולהגיע לקדושה, תתפלל. אם לא, לא. הרמב"ם לא דיבר אודות מודים. אומר הבית יוסף, השולחן ערוך, נראה שהרמב"ם הבין שהוא פוסק, כל הפוסקים פוסקים כרבי יהושע בן לוי, שקדושה היא בעדיפות ראשונה. מה לגבי מודים? הרמב"ם הבין שרבי יהושע בן לוי לא חושש עכשיו למודים הזה, הוא חושש רק לקדושה. בואו נקרא את לשונו של הרמב"ם. וגם עם ההסבר הזה הלך הראשון לציון לבעל האור החיים הקדוש ואמר תשמע, הרמב"ם לא הזכיר מודים, משמע שהרמב"ם פוסק כרבי יהושע בן לוי, ומבין שלא כדברי בעלי התוספות והראש, שאת רבי יהושע בן לוי אכפת לו רק מקדושה. מודים זה עוד עניין, ואולי מה שאתה הרגשת בו, כופר, לא כופר, זה לא נראה לי כל כך. ועוד ראיתי שהאור החיים הקדוש הביא את הפתרון הזה שראינו, הקראנו אותו בשולחן ערוך, וזה למעשה מקורו מבעלי התוספות של רבנו תם. יש את האפשרות של שחייה באמצע ברכות. כמו שאמרנו, לא עושים את זה לכתחילה, כי לכתחילה אנחנו צריכים בין לשחוט ובין להגיד, אבל אם כבר נקלענו, התחלנו את התפילה, או שאנחנו סומכים גאולה לתפילה, או שהשעה עוברת ואני כבר התחלתי להתפלל והם מגיעים למודים, יש לי את האפשרות שחייה, יש פתרונות להתגבר על המודים. לכן רבי יהושע בן לוי, שאנחנו פוסקים כמותו, הוא לא חושש למודים הזה. ככה אומר האור החיים הקדוש, וככה אומר הבית יוסף. והאור החיים הקדוש עוד מדייק דיוק ואומר תשמע, מי מגיב על מי? רבי יהושע בן לוי הוא ממשיך את דברי רב הונא. אז רב הונא לא חשש לקדושה, עובדה שהוא דיבר רק על מודים שבא אחרי זה, הוא לא חשש. אבל רבי יהושע בן לוי הוא כבר בא אחרי דברי רב הונא, הוא בא אחרי דברי רב הונא. יש לך כבר דין שאמר אותו חבר שלך בבית המדרש רב הונא, שאם אני לא מסיים את התפילה ומספיק לענות למודים אל תתפלל. בא רבי יהושע בן לוי ואומר תשמע, יש קפדה גדולה על קדושה, למה לא הבאת את דברי חברך שאמר לפניך קודם מה אמר בבית המדרש? משמע שהוא לא אוחז את הדין הזה, הוא לא אוחז את דין מודים, הוא אוחז רק את דין קדושה. בואו נקרא את לשונו של הרמב"ם, ואז נציג את הצד השני בדעת הרמב"ם. אסור לו למתפלל בציבור שיקדים תפילתו לתפילת הציבור. הנכנס לבית הכנסת ומצא ציבור מתפללים בלחש, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור לקדושה, יתפלל. ואם לאו, ימתין עד שיגיע שליח ציבור להתפלל בקול רם, מתפלל עמו בלחש מילה במילה, עד שיגיע שליח ציבור לקדושה, ועונה הקדושה עם הציבור, הוא יתפלל שאר התפילה בעצמו. ואם התחיל להתפלל קודם שליח ציבור, והגיע שליח ציבור לקדושה, לא יפסיק ולא יענה קדושה עמהם. כלומר, אומר לך הרמב"ם, מתייחס רק על דיני קדושה, לא מתייחס על מודים. אומר לך בית יוסף ואומר האור החיים הקדוש, אומר הרמב"ם לא חשש למודים, הוא חשש רק לקדושה. בא מהרל"ח ואומר, מביא את זה שם בהגאות של הבית יוסף, ואמר תשמע, אי אפשר להגיד שהרמב"ם לא חושש למודים. אי אפשר להגיד. למה? תראה מה כתוב בגמרא. הגמרא שואלת אחרי דברי רב הונא ואחרי דברי רבי יהושע בן לוי. רב הונא אומר מודים, רבי יהושע בן לוי אומר קדושה. אומרת הגמרא, במה הם חלוקים? בקדושה. האם יחיד אומר קדושה או לא אומר קדושה? בא
רונה ואומר, יחיד אומר קדושה, לכן לא מעניין אותי מקדושה. אני יכול להגיד בתור יחיד שנוכח עם הציבור עלי בדרה שאני יכול להגיד קדושה. בא רבי יהושע בן לוי אומר, יחיד לא אומר קדושה, לכן אתה חייב להיות איתם גם בקדושה. אומר המהרל"ח, מה הגמרא? מילים מפורשות. הגמרא אומרת, במה הם חלוקים? בקדושה. במודים הם לא חלוקים. רבי יהושע בן לוי מסכים לדברי רב הונא. צריך להבין, זה עניין של סברות. האור החיים הקדוש הבין בדיוק ההפך. אל תתפס לי על הגמרא במה הם חלוקים. למה רבי יהושע בן לוי לא עברי דברי הרב שדיבר לפניו קודם בבית המדרש? למה רבי יהושע בן לוי שאומר יש הקפדה בקדושה? למה הוא לא מזכיר וגם כדבריך רב הונא שיש הקפדה למודים? אז זה מחלוקת. בא הרב קפח ואומר, תשמע, הרמב"ם מקפיד גם במודים, מקפיד בדברי רב הונא. למה הוא לא הביא את דברי רב הונא בצורה מפורשת, שיש הקפדה על מודים? למה? כי תראה איך הרמב"ם מדבר. הרמב"ם אומר לך, תשמע, אתה הגעת עכשיו כשהציבור מתפלל, ואתה יודע שאתה לא תצליח למעשה להספיק להתפלל ותסיים לפני שיגיעו לקדושה. מה אומר לך הרמב"ם? מה לעשות? אומר לך כהמלצה, תעשה את זה לכתחילה. כלומר, יש פה איזושהי הצעה של הרמב"ם, שהיא לא, נראה פה שהיא לא הוצאה בשופי, למרות שהיא הצעה שהיא לכתחילה גם לדעת השולחן ערוך, אבל אומר לך, תשמע, תתפלל עמו מילה במילה. אם אני מתפלל איתו מילה במילה, אני צריך להזכיר מודים רבותיי. אומר לך הרמב"ם, אתה מתפלל עכשיו בלחש, אתה לא מספיק איתו קדושה. מה תעשה? תחכה שיסיימו, תחכה לתחילת החזרה, תגיד איתו מילה במילה. עניתי קדושה איתו רבותיי. מודים מה איתה? ודאי אני אספיק, אומר הרב. ועל איזה מקרה שבגינו האור החיים והבית יוסף נתפסו על הרמב"ם ואמרו שהוא לא פוסק את רב הונא והוא לא חושש למודים, איזה מקרה? אומר לך, אם אני בא ומספיק קדושה, בהכרח שאני מספיק מודים, הכל טוב ויפה. אבל אם לא הספקתי קדושה רבותיי, באתי עכשיו לפה כשהוא בדיוק בנקדישך, אני נכנסתי לא בלחש, נכנסתי בחזרה. זכיתי לענות איתו קדוש. אני עכשיו מתחיל להתפלל, בשביל להתפלל בשעה שהציבור מתפלל. מה קורה עכשיו? אני מתחיל השם שפתיי תפתח שהוא פותח אתה חונן לאדם דעת. אני לא בטוח מספיק איתו מודים. איפה הרמב"ם? אתה חושש על מודים? לא חושש על מודים. לא הזכרת מודים, אין קפדה. ענית איתו קדושה, רוץ על זה. זה אומר הבית יוסף והאור החיים הקדוש. אומר הרב קפח, זה נכון, המקרה שלך הוא נכון, אבל הרמב"ם לא דיבר פה. למה? כי זה מקרה לא מצוי. על מה הרמב"ם דיבר? מקרה שהאיחור הוא איחור באופן כזה שאני מסתנכרן איתו בחזרה. אם אני מסתנכרן איתו בחזרה אני עונה קדושה. אם אני עונה קדושה אני עונה מודים. מחלוקת רבותיי בדעת הרמב"ם. מחלוקת בדעת הרמב"ם, יש אפשרות למשוך לפה, יש אפשרות למשוך לשם. נציין במאמר המוסגר את הדברים הנפלאים של האבו דרם בסדר התפילה. זה לא כל כך נוגע עכשיו בדיוק לדיננו, אבל זה דבר מתוק ונפלא. וגם דיברנו על מודים. מה הרעיון כל כך במודים? הזכרת, למה הוא נראה ככופר בשעה שהוא לא קורע? אז אמרנו, אולי הוא נראה כמפר את תקנת חכמים שאמרו לכרוע גם בחזרה. שחייה במשהו, לפי הפוסקים שחייה במשהו, למרות שזה מחלוקת ראשונים, אבל להלכה שוחים במשהו ולא שחייה שהתפקקו כל החוליות כשחייה בתפילה, כקריאה בתפילה. אז אומר לנו אבו דרם, מה כל כך חשוב לנו להגיד את המודים לכתחילה? אנחנו אסור לנו להתפלל, אם לא נצליח להגיד את המודים, ככה פוסק לנו השולחן ערוך, מחלוקת בדעת הרמב"ם. אסור לנו להתחיל להתפלל אם אנחנו לא אומרים איתו מודים. אם כבר נקלענו לתוך המידה, אומר חרשי, העיקר הוא להוציא את עצמך מכלל כופר. להוציא את עצמך מכלל כופר זה קריאה במשהו, היא כבר מועילה להוציא אותך מכלל כופר. אומר אבו דרם, מה כל כך החשיבות הזאת של מודים? הרי כל התפילה למעשה שליח הציבור מוציא אותך. הוא מוציא אותך. מודים דרבנן, למה נקרא מודים דרבנן? כי חכמים תקנו לנו להגיד אותה אפילו אנחנו, שאנחנו סומכים על החזרה. בין אם אנחנו בקיאים, בין אם לא, אנחנו לא סומכים. זה לא מדויק להגיד אם אנחנו בקיאים התפללנו כהוגן. אבל זאת תקנה שתהיה חזרת שליח ציבור. אם אני לא בקיא ואני סומך על החזרה, אז אני סומך ואומר למעשה, ולא אומר, שליח ציבור אומר בשבילי, מה קרה פה שאני צריך להגיד? מי שלא בקיא, ודאי שהוא יוצא, גם אם אפילו לא יודע להגיד מודים דרבנן, הוא יוצא, כי שליח ציבור אומר מודים, שומע כעונה אפילו בזה. אבל לכתחילה אומרים גם למי שלא בקיא, אתה צריך להדקדק ולשים לב ולדעת להגיד מודים דרבנן. ולמי שבקיא ויצא כבר אומרים לו תגיד מודים דרבנן. מה כל כך החשיבות בזה? ולמה במודים דרבנן
לא נהיה מדין שומע כעונה. למה ברפאנו אנחנו סומכים על השליח ציבור? למה במודים לא? אומר האבו דרם, תשמע, שליח ציבור הוא שליח. שליח לבקש בקשות מהקדוש ברוך הוא, אני לא אכחיש אם יבוא אליי וישאלו, תשמע, אתה שלחת את השליח הזה? אני לא אכחיש ואני אגיד כן, אפילו אם לא שלחתי אותו. למה? מה השליח הזה עושה? מבקש בקשות בשבילי. אולי הבקשות יענו, אני ארוויח עכשיו דברים מצוינים. שלחתי אותו, לא שלחתי אותו. אני לא אכפור בדיעבד שאת השליח הזה מבחינתי, זה היה בדעתי, השליחות שהוא עשה. אבל אומר האבו דרם, הוא אומר, תשמע, ייתכן שעל שליחות מודים, אם עכשיו אני לא אעשה את זה בעצמי, השליחות שלו לא תועיל לי. כי יכול להיות שאני לא באמת אשלח אותו מכל ליבי. למה? זה מסביר את העניין הזה שיש בו חשש של כפירה. למה אני לא אשלח אותו בכל ליבי? אולי, מכיוון שמודים מה התוכן שלה, וזה גם חידוש, הוא חידוש אולי, נקודת חידוש, אבל הוא באמת פשט. אומר אבו דרם, הכוונה היותר פשוטה ואמיתית במודים זה מתוודים. מלשון אני מתוודה, לא מודה הודעה, זה המשך התפילה. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוהינו. כמו שאומר דוד המלך בתהילים בק"מ, אמרתי לאדוני, אדוני אתה, טובתי ועליך, אתה השם. אומר אבו דרם, אני צריך להגיד להשם, השם, אתה השם, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוהינו. אני מודה לך. בקבלת עול מלכות שמיים, אומר אבו דרם, זה מחייב אותי. יכול להיות שכשאני אשלח, כשיבואו ישאלו אותי, שלחת את השליח ציבור להגיד את המודים? לא, מה זה מודים אנחנו לך? זה כרוך במשהו. למה הרבה מאחינו, מעם ישראל, לא תמיד באים כמונו, כמוכם ציבור קדוש, לבתי המדרשות ולבתי הכנסיות, כדי לשמוע? כי זה מחייב, הם רוצים. כולנו קדושים, כי זה מחייב. אומר האבו דרם, זה מחייב כאשר אנחנו אומרים מודים אנחנו לך. אז כאשר זה יינתן לשליח הציבור, לומר את זה, יכול להיות שאני אכפור בזה, הוא לא שליח שלי בזה. אפילו שכל השליחות, שליח ציבור הוא בשליחות, אבל יכול להיות שבדבר הזה הוא לא יהיה בשליחות. כי לא קל לשלוח ולהסמיך את ידי ששלחתי אותו, כאשר האמירה היא אמירה מחייבת. אבל בכל שאר הברכות, שלחתי, לא שלחתי, יש פה כוונה, אין פה כוונה מיוחדת, מבחינתנו בסתמה הוא שליח שלי. לפי זה, מזה מתאים האבו דרם את הצורך, את החיוניות, את המחויבות, להגיד את המודים דרבנן בעצמנו. להגיד את המודים דרבנן בעצמך, כי אמרתי לשם, השם אתה, אומר דוד המלך, אומר אבו דרם, אמרתי אני, לא שלחתי אף אחד שיגיד השם, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם. לכן זה הצורך להגיד מודים, את המודים הזה בעצמך. ראינו בשולחן ערוך את דבריו, אמר השולחן ערוך, אם באופן שהוא כבר הגיע למצב שהתפילה עוברת, או אם הוא הסמיך גאולה לתפילה, איך נגיד לו להציל את עצמו מן המודים, מן הקדושה, אם נספיק נדבר בזה עוד מעט, אבל בינתיים במודים, איך הוא ינצל מהחשש של רב הונא אומר, אל תתחיל להתפלל, אם אתה לא מגיע איתו למודים, אתה נראה ככופר. הסברנו אבו דרם, יש לנו הסבר קצת למה נראה ככופר, כי זה מחייב. להגיד מודים זה מחייב, אם אני לא אומר בעצמי או לא שוחה, יש פה בעיה. אבל אני לא יכול להגיד. למה? כי הייתי, שמחתי, חתמתי גאל ישראל, אני חייב להתחיל תפילה. או זמן תפילה עובר, רב הונא מחילה, אני לא אתפלל, עוד רגע עברו 4 שעות תפילה לכתחילה, או 6 שעות תפילה של שחרית עד חצות בדיעבד, על פי דברי חכמים. אני עוד רגע מפסיד את התפילה. אומר לך השולחן ערוך, תתפלל ותשחה עמו. הם מגיעים למודים, רש"י דקדק, כל הקפדה החמורה של רב הונא זה שלא נשחה איתו. להגיד זה לכתחילה, אבל הקפדה אם לא נשחה איתו, רק אז אנחנו נראים ככופרים. בשעה שהציבור שוחה, אנחנו לא שוחים. אומר לך השולחן ערוך, הוא מגיע למודים, אתה ברפאנו, תשחה. אבל איפה לא? אם אתה בתחילה או בסוף ברכה. אם אתה בתחילה או בסוף ברכה, זה נראה כמוסיף על דברי החכמים. החכמים תקנו לך 4 פעמים להשתחוות, או בעצם 5, כי גם, זה צריך לציין, הרמב"ם מונה את זה כקריאות של תפילת העמידה, וזה טעות, הרבה אנשים לא יודעים את זה, רבותיי. עושים את העושה שלום בעמידה, צריך לקרוא את קריאה החמישית, רבותיי, אותה קריאה עם אותה דינים, כמו שהתפוקקו חליותיו, באופן הזה לצעוד את הפסיעות אחורה. למה הוא נראה ככופר? הרי הוא באמת עסוק בתפילה, הוא מתפלל בסוף סוף. למה אתה אומר לו כופר? הוא יגיע בשלב שלו למודים ויעשה. הוא נבדל בכל הציבור. זה מה שהעיר רבי יאיר, ונראה לומר שככה אני חשבתי, הוא מסכים איתי ואמר את זה בתחילת, פתר בעצמו את התהייה שלו. בזמנם, אפילו בתוך המחנה של המתפללים, ראינו את זה גם ברמב"ם לגבי המינים,
התפלגו מתקנות חז"ל. היה הרבה תהייה, היו זמנים קשים של אחרי החורבן. ברוך השם, דברי חז"ל, המסורת של אבותינו היא עלתה על הכל, עובדה בכך. עובדה שאנחנו חיים כולנו היום על פי מסורת דברי חז"ל, אבל היו תהיות לגבי תקנות חז"ל. אז אני בא להתפלל, אתה תגיד לי לא לבוא להתפלל, אבל לכאורה במודים, להשתחוות. מי אמר? חז"ל? חז"ל מביאים לנו מסורת מאנשי כנסת הגדולה, מי אמר? אז ייתכן שזה ההסבר שזה נראה ככפירה. הוא אמר היום, בפרט אנשים לא דעתנים, לא יודעים להתחיל לעשות חשבונות כאלה, אז אמר רבי מאיר, דבר נפלא. אמר, חכמים תקנו, אנחנו לא מפלגים את הדין. לא מתירים בזמננו להתפלל בשופים ולא לכרוע במודים. אני עסוק בתפילה, אני לא כופר. בזמן חז"ל ראו בזה חשש כפירה, בגלל כל הכתות המחודשות שתהו על דברי חז"ל, גם בזמננו. חכמים לא תקנו, לא חילקו את הדין, ואמרו הדין הוא זה הדין. מה עושה אחד שהתפילה שלו הולכת שעה וחצי? היא בכלל לא איתם בעולמות אחרים. נפלא. ביאור הלכה במקום, אתה מעיר הערה נכונה. כאשר הוא בא בזמן ומתחיל להתפלל איתם, אין את כל החששות הללו. למרות שיש מי שזה לא היה להם פשוט, אבל מביאים פה דיוק נפלא, דיוק פשוט. מה אמר רב הונא? מי שנכנס להתפלל ומצא ציבור שמתפלל, משנה הוא בא באיחור. גם אתה בא באיחור, רצחת וגם ירשת? אם אתה מתחיל להתפלל ואתה מעריך בתפילתך, אמר ביאור ההלכה, אמר החזון איש, אמר הרב עובדיה יוסף, אמר שוב דברי יציב לבעל האדמו"ר מצאנז, אמר כאשר האדם מתפלל תפילתו והוא מעריך, בסדר, באת בזמן. ואתה בגדר עוסק עכשיו במצווה, לא נגיד לך עכשיו להזדרז. יש עניין, יש מאור לציון מביא שכן עניין החשיבות לענות עד כדי להזדרז, אבל זה לא מן הדין. כלומר, יש אתה עכשיו באת כדין לתפילה, מוטל עליך עוד מעט עוד דין, אבל זה דין באמת של מי שאו בא באיחור, או דין של מי שיכול להסב את עצמו בחזרת השליח ציבור. אבל מי שבא להתפלל בזמן, ופשוט הוא מתפלל ארוך, לא באופן הזה נבוא ונגזור עליו את המחויבות, ההכרחיות, לבוא ולענות את הדברים הללו. אין לפניי שעון, אז... 9:15. עכשיו 9:15. משרד השם עוד 10 דקות. פה יש. אז בואו רק נדבר בדין הזה. אמר לנו, הרבנו תם, אומרים בעלי התוספות, שהמקור למעשה של האפשרות הזאת, המובאת בשולחן ערוך, שמה? בשעה שכבר או הזמן עובר, או שאני חייב להסמיך גאולה לתפילה, חייב כי כבר חתמתי גאולה לישראל, אומר לך רגע, אתה חייב לענות מודיעים, מה תעשה? תשחה עמו. אומר השולחן ערוך, רק אם אתה באמצע ברכה, אם אתה בתחילתה או בסופה, לא. רבנו תם, בפנים שמביאים אותו בעלי התוספות, שהוא המקור של הדין הזה, הרבנו תם מביא בית יוסף משמע מדברי התוספות, שהוא היה שוחה אפילו בתחילה ובסוף ברכה, רבותיי. אפילו בתחילה, הצורך הזה, לא לעבור על דברי רב הונא, ולא לראות ככופר ולשחוט בשעה שהציבור שוחה במשהו, במודים, הוא אפילו אם אני בתחילת רפאנו, אפילו אני בפתיחת רפאנו, ויש פה חשש, כמו שהביאו בעלי התוספות בהמשך, ומביא את זה מרן הבית יוסף, שיש פה חשש שמוסיף על תקנת חכמים, אומר מרן הבית יוסף, שרבנו תם באמת היה קורא בכל מקום בשביל לא לראות כופר. אבל אנחנו שחוששים שחז"ל לא אמרו לנו עד כדי כך במקרה הזה, אל תקרא בתחילה או בסוף, כי זה נראה זה מוסיף על תקנת חכמים שאמרו קריאה בתחילה וסוף רק בשתי ברכות בתפילה, רק באבות תחילה וסוף ורק במודים תחילה וסוף. לפי זה אומר השולחן ערוך רק באמצע, כלומר הוא לוקח את הדין של רבנו תם אבל מסתייג ממנו. רבנו תם אמר לך עם זה עד הסוף, באופן שכבר נקלט לו לכתחילה, באופן שכבר בתוך העמידה שלך בלחש ויש ציבור כבר שאומרים מודיעים, אתה קורא במידת מה כדי לא לראות כופר, אפילו בתחילה ובסוף ברכה. מביא את זה בית יוסף, מביא את זה גם כן רבנו יונה, שאנחנו לוקחים את רבנו תם בהסתייגות. אנחנו נכרע, אבל רק אם אנחנו נמצאים באמצע ברכה מסוימת, ולא בתחילתה ולא בסופה. לפני כן יש לציין שהשולחן ערוך הביא לנו דין שהוא יותר לכתחילה. לכרוע איתם, אם יצא שהסתנכרנתי איתם במגן אברהם שאני צריך לכרוע, או במודים בוודאי אני איתם ביחד, או הטוב שמך ולך נאה להודות. כן. אז נמשיך בדקות שנשארו לנו. זה אומנם נושא קצת, אני לא יודע אם לפתוח אותו, להגיד בכמה דקות. התחלנו ב-25 או שכבר גם, אני לא יודע אם לפתוח את הנושא ההלכתי הזה ולא לסיים אותו, או שנשאיר אותו בעזרת השם נגיד פרשת השבוע, אני איתך. נגיד משהו מפרשת השבוע. את הנושא הזה בעזרת השם נמשיך בפעם הבאה. כן.